אם את יכולה קצת לספר על הביוגרפיה שלך. כן, אז כמו שאמרת, אני בת 46, אני בת לשני הוריי יוצאי איראן, אבא נולד בטהרן ועלה מטהרן, אמא נולדה בגולפייגן, גדלה בערק ועלתה מטהרן, שם היא התחתנה עם אבא. אני בת שביעית, יש לנו אנחנו 7 אחים ואני בת הזקונים. אני גדלתי בעיירה שדרות. ההורים עלו מאיראן, הם הגיעו בטיסה לארץ והגיעו למעברת גבעים דורות. במעברה הם גרו בערך כשנה, ולאחר מכן אנחנו גרנו בבית ששם עד היום אמא גרה, בעיירה שדרות, ושם גדלתי. היום יש לי בעל שהוא נולד באיראן, כן, והוא עלה בשנת 70. אני נשואה עם 3 ילדים, יש לי תאומים בני 18, סיימו תיכון, בת 12. וזהו, וכל מה שקשור במנטליות של העדה הפרסית, אני רואה היום קשר מאוד מאוד עמוק וחזק לשורשים שלי. זה קורה בשנים האחרונות במיוחד מאז שהתחלתי דרך חדשה והיא הקריירה השנייה שלי. כן, את יכולה להמשיך לספר לנו קצת על בית אבא כן, כמו שאמרתי קודם, החזרה לשורשים, אז השורשים זה באמת המנטליות של העדה הפרסית, היא מנטליות שבעיקרה חום, אהבה, משפחה, יחד. הייתי אומרת גם הלמידה שלי העמוקה יותר, עם התובנות שאני נמצאת בהם היום, זה משהו של כבוד. יש משהו שהוא ערך של כבוד בעדה הזו. זה משהו שאני חושבת שלקחתי איתי לאופן שבו הייתי אימא. גידלתי עם בעלי את הילדים שלי. וכמו שסיפרת גם את קודם, אני השתחררתי מהצבא ובחרתי בקריירה חדשה. שבית אבא נמצא שם. אז את רואה, גם כמו ששיחחנו קודם לפני השידור, עידית, אני מתרגשת מלספר, כי הדבר האמיתי באמת, שאתה מאושר ממנו ומצליח, זה כשאתה עושה דברים שאתה מאוד אוהב. ומחובר אליהם, כן. כן, אני רוצה שתפרטי קצת על הקריירה הצבאית שעשית, על ההשכלה שלך. כן, אז ככה, בגיל 21, בתוך השירות הצבאי בעודי צעירה, החלטתי שאני לא מוותרת על הלימודים האקדמיים שהם ערך. זה מבית אבא, ללמוד, להשפיע, לדעת. סיימתי תואר ראשון בחינוך, בגיל 27, בעודי עוד בצבא, בקריירה של תפקידי הדרכה. סיימתי תואר שני בחינוך. ומשם המשכתי לבצע כל מיני תפקידים במטה, בעיקר במטה הכללי של צה"ל, וסיימתי בדרגת סגן אלוף, בתפקיד ראש ענף הדרכה ובטיחות של המטה הכללי. ומשם, מה שאני יכולה לומר בתור ככה במקום שאני נמצאת בו היום, זו תקופה שבה בהחלט היא בלטה בצורך שלי כאישה וכאימא להתמודד עם הורות וקריירה. וכשנולדה גלי, הבת הקטנה, בגיל 9, מצאתי את עצמי טרודה לנסות ולראות מה התפקיד ההורי שלי בתוך בית הספר. מה אני יכולה לעשות עם בית הספר יותר טוב, להתמודד עם סוגיות חברתיות שעלו. ושם מצאתי את עצמי פועלת ועושה, גם על רקע ההשכלה שלי בחינוך וגם מתוך כנראה מה שהבאתי מהבית. בניתי סדנאות
להורים בבתי ספר בחולון. כן, אני ברשותך תרגם. אנחנו בכל זאת נתעכב קצת על המסלול הצבאי שעשית. קודם אם את יכולה לספר מה הוביל אותך לבחור בקריירה צבאית. כנראה שההנאה מהצלחה. לא תכננתי כשהייתי צעירה להיות בקריירה צבאית עד גיל פנסיה, אבל ראיתי שניתנה לי ההזדמנות בתור מי שהיה לה ברק בעיניים כנראה, לעשות, לתת, להשפיע ולעשות את הכי טוב בשירות. הייתה לי אפשרות לתת ונתתי, ואני יכולה לומר שכל פעם נפתחה דלת מחדש. זה מה שאפשר לי להגיע עד לאן שהגעתי. אני חושבת שבכל שלב בחיים, גם אם הייתה לי עצירה וחשבתי האם אני יוצאת החוצה להמשיך ללמוד ולהצליח באקדמיה או להמשיך בצבא, אני חושבת שהצבא נתן לי את כל התנאים לעשות את הכי טוב שאני יודעת. עד הגיל שבו ראיתי שהתחום הזה של הורות ומשפחה ועצמאות, זה גיל שאני מבינה שקורה משהו איתנו. אני כאן הייתי פונה גם אולי לקהל המאזינות היקרות שלנו, לומר שאני פוגשת בשנה האחרונה גם לא מעט נשים ואנשים שמבקשים לעשות שינוי בתחום שבו הם פועלים, וזה חלק מהקריירה המקצועית שפיתחתי. אני חשתי את זה בעצמי, שאני כנראה מבקשת לעשות עוד משהו עמוק יותר. וזאת הבחירה שלי. גם רכשת הרבה כישורים ומיומנויות ותחומי התמחות בצבא, אם את יכולה קצת לספר לנו על זה. כן, כן, הצבא הוא בהחלט, יש בו את כל התנאים, הרגשתי בכל שלב, בכל גיל שהייתי בו, ניתנה לי הזדמנות, גם יכולת הניהול והארגון, שזה עניין וכישורים מאוד בולטים שצמחתי איתה מצעירותי. כתיבה, כישורי כתיבה. אני כותבת הרבה יותר גם אחרי שיצאתי מהצבא, כי תוך כדי הצבא אתה מפקד, ואתה מנהל, ואתה אחראי על אנשים, ואתה מפקד של אנשים, ואתה אחראי על הרבה משימות. וזה גדל עם הזמן. זאת אומרת, בכל תפקיד ובכל יחידה שהייתי בה, הרגשתי שאני לוקחת את זה יותר רחוק. אז למעשה את ניהלת מעל כ-30 איש? כן, כן. היו לי יחידות שהייתי בהן מפקדת של 30 איש במטה, אנשי מקצוע. בצעירותי פיקדתי על מתקן אימונים, וזה היה אחד מתפקידי הדרכה שלקחו אותי לדעתי הכי רחוק. תפקיד הדרכה של פיתוח הדרכה לכל אנשי המילואים של הצבא בחיל הקשר. שם הייתי בת 20 ו-22. ובגיל 22 מצאתי את עצמי עושה באמת פרויקט שהוא עלה בכל מיני מקומות לאחר מכן, וגם היום כשאני כבר מחוץ לצבא ואני עצמאית, בעלת עסק משלי, המון דברים פתאום עולים, איך עשיתי אותם כשהייתי צעירה. אז פיקדתי על אנשי מקצוע, על הפיתוח שלהם, על ההכשרה שלהם. כן, וגם פרויקטים מאוד נרחבים עשית בצבא. נכון שסיפרת לי עליהם. כן, אחד התפקידים שלי היה לתכנן את תוכנית האימונים של הצבא, האימונים והתרגילים, שזה כרוך בזה לא מעט מחשבה ולמידה, עבודה עם הקצונה הבכירה של הצבא, לתכנן אירועי למידה, גם מבחינת התכנים שלהם וגם מבחינת הארגון שלהם. אתגרים גם מקצועיים וגם ניהוליים ואישיותיים, שמאוד שמחתי שניתנה לי הזדמנות להיות שם. אם את יכולה לספר לנו על
הכיוון החדש בקריירה, על המסלול שבחרת? כן, כמו שסיפרתי קודם, אני מצאתי את עצמי מנחה ויוזמת סדנאות להורים בהתנדבות בבית ספר של גלי, ומשם הבנתי שאני מרגישה שאני מממשת בי כישורים, אני מממשת דברים שאני מאוד טוב לי איתם. הם קיבלו צבע אחר ממה שעשיתי בקריירה הצבאית, והשינוי האמיתי זה מלעבוד במערכת גדולה למשהו משלך שאתה עושה מההתחלה ועד הסוף ונוגע באנשים. ובאמת הבחירה המקצועית היא לעזור לאנשים קודם כל באופן שבו הם מנהלים את המשפחה, באופן שבו הם מחנכים ומעצבים את הילדים שלהם. מעבר לזה שמגיל 21 הייתי בענייני חינוך והתואר הראשון היה בחינוך, וזה משהו שהוא כנראה היה חזק בי. אני חשתי שגם האופן שבו גדלתי בבית, שם הכלים, שם היו הדברים שספגתי ולקחתי בצורה חיובית לחיים שלי. ולחיים שלי זה אומר האופן שבו גידלתי את הילדים שלי עם הבעל שלי. מכל המקורות האלה החלטתי שאני עושה את הדבר שהוא הכי אני. וזה באמת להיות גם מנחת הורים, ללוות הורים, בני זוג, להיות זוגיים, כמו שראיתי גם בבית אבא, אבל כמו שלמדתי. עברתי את כל הקורסים שאני יכולה על מנת לקבל כלים מקצועיים, לעבור את ההסמכה הנדרשת, בשביל לעשות את זה הכי נכון והכי יעיל עם תוצאות מובטחות, כי מדובר באושר של אנשים, בדיני נפשות של אנשים. וכשהייתי מסיימת סדנאות, ההורים היו הולכים איתי עד הבית. הם רצו עוד. אבל הם לא רצו עוד סדנה, הם רצו עוד משהו אישי. עוד משהו שמתאים רק להם. ושם הבנתי שאני מאמנת אישית. שם הבנתי שיש עוד משהו אחד שאני צריכה חוץ מההשכלה שלי וההרצאות והסדנאות. וזה פשוט להיות כל כולי בפוקוס על האדם שנמצא מולי, לתת לו דרך. וזה האימון. אם את יכולה לעשות את ההבחנה בין טיפול זוגי לאימון זוגי. אז הטיפול הזוגי והאימון הזוגי, ההבחנה היא בין אימון לטיפול בהגדרה או בתפיסה הבסיסית. הטיפול הוא לא התחום המקצועי שבו אני משתמשת ואני לא מוכשרת לכך. הפסיכולוג הוא מטפל, והשיטה היא להיכנס בכלים שיש לו, ללכת אחורה, לעבר, לכל מה שקשור בנפש האדם, לזיכרונות האדם וכיוצא בזה. באימון, שהוא התחום, היא השיטה, אימון היא שיטה, שעל פיה מגיעים בני זוג או אדם, שמבקש שמישהו ייתן לו יד ויראה לו דרך. כאשר להראות לו דרך מתבסס בשיטה, על כך שאנחנו רואים את מה שהאדם לא רואה על עצמו. למאמנים יש את היכולת ואת הכלים לסייע לאדם לראות את מה שמקדם אותו, את העוצמות שלו, קודם כל בשיטת העצמה, בשיטה החיובית, ומנקודת הזינוק שבה אנחנו נמצאים במפגש, אם זה עם בני הזוג ואם זה עם האדם עצמו, אנחנו מסתכלים קדימה ולא אחורה. ובלהסתכל קדימה אנחנו מוכיחים שיש שם תוצאות לא רחוקות מהטווח הנראה לעין. יש אנשים שעושים שינוי בזוגיות שלהם, במשפחה שלהם, גם בשתי פגישות. כי יש תובנה שהם קיבלו אותה בפגישה הראשונה והם יודעים לבד לרוץ איתה. ואני מכבדת את זה. בתפיסה שלנו לא יאהבו החברים שלי המאמנים, שינוי לא קורה מהר, אבל יש אנשים שהם לוקחים שינוי יותר מהר ממה שאחרים עושים שינוי. אז יש מודל שעובד על 10 מפגשים, וזה תהליך,
ויש אנשים שנמצאים גם בתהליך של 2. כי בתוך 2 יש כמה מטרות. אבל יש גם שינויים שאנשים מצליחים לעשות במפגש אחד. בתובנה אחת שהם לוקחים והם מבינים שהם עושים לא נכון לחיים שלהם, והם מחליטים שהם רוצים לשנות. אחת הדוגמאות שאני הייתי אולי מציפה כאן ככה בתוכנית שלנו, עידית, שהיא קשורה להורות וקריירה, זה קשור למנטליות של יוצאי איראן, שהאישה היא, אני חושבת שנשות הקריירה, יש בינינו רבות מדהימות. אני לא נולדתי באיראן, אבל אני מכירה יוצאות איראן וילדות של יוצאות איראן, שבמנטליות דווקא אישה היא אישה של בית. זאת אומרת, החום והמשפחה והמשפחתיות לא יכולה לאפשר לנו לצאת מ7 בבוקר עד 7 בערב, ובמרכאות להזניח את הילדים. ואחד הדברים שאני חושבת שנכון שכל אישה תעצור, ואפילו אפילו הגברים שבינינו, לעצור ולראות מה יעשה את המשפחה יותר מאושרת, מה הדברים שחשובים לכם שיעשו, וזה לא בהכרח יגיעו למסקנה שנכון שהאישה תממש את עצמה, כי במימוש אישי של אישה היא יכולה להיות אישה יותר טובה, זוגית יותר, אימא יותר פנויה, אימא יותר נמרצת, מאשר אימא של בית. היא יכולה להיות אימא של בית הכי אוהבת בעולם, אבל חסר שם משהו. ומכאן אני מבינה שהאימון היא שיטה שמסייעת למי שלא יכול לעשות לבד בעצמו. כל אחד מאיתנו עושה שינויים בחיים. אבל לקחת איש מקצוע או מלווה, זה כאשר אני לא יודע איך לעשות את זה. אם את יכולה קצת להגיד לנו מאיפה הכוחות המיוחדים שיש לך, והיכולת להעניק אותם לאנשים שאת פוגשת אותם. שאלה שהיא באמת מציפה בי ככה לא מעט. זיכרונות על סיטואציות שאני עומדת מול אנשים, ואני נזכרת, מה זה מול אנשים? מול הורים. ואחד הדברים שאני משדלת ומעצימה הורים, להעצים ילדים. העוצמה שלי היא תולדה של אהבת הורים, וכבת, אהבה של אבא. אין לי ספק בכלל, ואת זה הפסיכולוגים יגידו יותר חזק ממני, אהבה ועידוד של אבא לבת היא מתנת חיים. אני חושבת שגם אהבה של אימא לבן, ואני חושבת שגם אהבת הורים לילדים. אני לחיים שלי חש השם. הפרגון העצום שזכיתי בילדותי ובתקופת התבגרותי, הגב והביטחון שהמשפחה הקנתה לי, לרבות היחסים עם האחים שלי, זה מתחיל משם. בזה שאני חשתי שכשהתגייסתי לצבא, בטוחה מאוד עם מה שקיבלתי בבית, עם מה שאני שווה, עם מה שאני יכולה, עם מה שאני טובה לא פחות מאחרים. זה התחיל בזה. וזה המשיך כמובן באהבה ובחום שיש לי בתא המשפחתי שלי שיצרתי לעצמי. אז היום אני בת 46. אני נשואה עם 3 ילדים, ואני קמה בבוקר כפנסיונרית של צה"ל. ואני עידית, ואת יודעת מהשיחות שלנו, שאני עושה הרבה דברים, מכל מיני דברים, לרבות לנהל את הבית, ולעזור לאמא חולה, ולנסוע לטייל עם האחיות שלי, ולסייע לאחות שזקוקה לי, ולעשות עוד הרבה דברים שהם מחויבות אישית למשפחה, קודם כל, אבל גם להיות מי שאני, שזה השפעה ונתינה ועזרה לזולת, ועשייה כערך. אז הכוחות שלי הם באמת ממקום של אהבה ומשפחה. איך את מתייחסת לנושא שכבת למוצא איראני, איך זה השפיע? האם יותר קל להתמודד או יותר קשה? זו שאלה שאני מאוד אוהבת. כי בצעירותי גדלתי בעיירה שדרות, כש3/4 כיתה
היו יוצאי מרוקו, אולי כמה אחוזים קטנים רומניה, והפרסים היינו מיעוט. ועם הזמן למדתי עד כמה אני מרגישה מיוחדת. אבל המיוחדת, אז כמו שאני מבינה היום יותר טוב, אני חוזרת עוד פעם לבית אבא, זה הביטחון שהקנו לי, זה הגאוות משפחה שנתנו לי. אני הרגשתי כל הזמן שכשמדברים על משפחת ראובניאן ושדרות, אתם משפחה מיוחדת. ולכן לא הייתה לי בעיה, לא עם השפה, לא לדבר על האוכל שלנו, לא לדבר על ההורים שלנו. אמא שלי הייתה פועלת, חצי משרה, 4 שעות, בחדר המורים של בית ספר התיכון שלמדתי בו. אני הייתי גאה בה. היא הכירה את המורים שלי, היא הייתה מגיעה עם חלוק כחול, מדברת איתי בפרסית, ואני מחבקת אותה ליד כל החברים. אני ראיתי חברות שהתביישו באימהות שלהם. אני הרגשתי שהגאווה שלי היא קודם כל מהבית, ואחר כך היא קשורה גם לאיך אני מבינה את ההבדל ביני לבין האחרים. ואני חושבת שכיוצאת איראן לימים, גם בשירות הצבאי, הכל תלוי באיך אתה תופס את עצמך. אם אתה תופס את עצמך כמיעוט חלש, אתה תהיה חלש. אם אתה תתפוס את עצמך כמיוחד, כחזק, כזה שאוהב את המקום שנמצא בו, אמרתי קודם, עידית על כך שנפתחו לי דלתות בצבא, האמנתי גם בי, והאמנתי גם באמת מהמקום שאני מביאה אותו. אז נפתחו דלתות הודות לזה שאני חושבת שקיבלתי מתנה, הורים יוצאי איראן. אם את יכולה קצת לספר גם על הפעילויות, התנדבויות שאת מעורבת בהן, בנוסף לפרויקטים חינוכיים, את גם פעילה בקרן מיראז'. איזה כיף. אז קודם כל, עידית, את רואה שאני מתרגשת, כי כל מה שקשור באמת לבית, הסיבה שאני נמצאת פה, מה הביא אותי בכלל גם לקרן מיראז' זה השורשים שלי. ומשולב בזה געגועים לאבא, וזאת הסיבה של ההתרגשות. קרן מיראז' הגעתי למפגש היכרות עם דיוויד ולורה. אני שומעת את דיוויד ואני שומעת את אבא שלי. איש עם ערכים, איש עם חזון, איש עם נתינה, איש עם ניקיון. זהו. זה היה מספיק לי להבין שאני הולכת איתו עד הסוף. חיבר אותנו מנכ"ל מתי חולון שעובד איתו כבר כמה שנים בפרויקטים של יזמות עסקית ותעסוקה ליוצאי איראן, ואני ביקשתי להתנדב בקרן, ויש כמוני לא מעט נשים יוצאות איראן ובנות של יוצאי איראן שמתנדבים בכל מיני תחומים. התחום שלי, אני רכזת נושא החינוך של הקרן, שזה פרויקט אחד מאוד מרכזי שאני פועלת בו. איך אנחנו מסייעים לילדי יוצאי איראן בעיר חולון למצות את הפוטנציאל שבהם לשירות משמעותי בצה"ל. אז יש פרויקט שנקרא פרויקט עתידים, ושילבנו אותו בשני בתי ספר בעיר בשלב זה. באורט חולון ובתיכון קש, זה התיכון שבו הילדים שלי למדו, והקטנה תלמד בו. יש לנו קבוצה כרגע בקש של 20 תלמידים יוצאי איראן, שהם ילדים מצוינים מבתים טובים, עם מוטיבציה להצליח, ומשרד החינוך ובית הספר וקרן מיראז' נותנים להם מסלול בשילוב עם משרד החינוך בפרויקט עתידים, לקבל תגבור במקצועות המובילים על מנת שיסיימו את הבגרות הטובה ביותר, יקבלו מפגשים שיחזקו את הערכים שלהם לקראת שירות משמעותי. ובאורט אנחנו כיום, יש לנו כבר מאותרים ואנחנו לפני פתיחת קבוצה. את גם נבחרת, קיבלת אות מגן במסגרת ערב נשים של קרן מיראז'. כן. וזה בזכות הפעילויות הרבות שלך. בנוגע להעצמת נשים, במיוחד נשים איראניות,
את אמרת שאף פעם לא מאוחר. בואי תספרי לנו. טוב, אז כן, אז קודם כל, בחוויה האישית שלי, אני חשה אחרי דרך משמעותית וארוכה שעשיתי בצבא, אני מרגישה כאילו אני גם נולדתי מחדש. בגיל 46, הילדים מתגייסים לצבא. הילדים כבר גדולים. אני פנסיונרית. מה אני עושה בדיוק? כאילו, מה הדבר שאני באמת, מה השינוי שאני עושה? השינוי שאני עושה הוא בשביל לממש אותי, ואני חושבת שזה ממלא אותי. ולכן אני חושבת שזה לא עניין של גיל. ומאז אני מצאתי את עצמי דרך קרן מיראז' במתי חולון, פוגשת אנשים בפרויקטים שמתי חולון מוביל, לשינוי מלהיות שכיר ללהיות עצמאי, וזה שינוי שאני עשיתי אותו, גם בעלי עשה אותו, ואני מזהה שמה שאנשים מבקשים זה להתעסק במה שטוב להם. אנשים מבקשים לעשות שינוי במשהו שהוא יותר הם, במשהו שאולי גם יביא להם יותר הכנסה, במשהו שהם גם יהיו יותר עצמאים ופחות תלויים, במשהו שהם אולי גם יעשו יותר ממה שהם עשו עד עכשיו, או משהו אחר ממה שהם עשו עד עכשיו. אבל יש שינוי שאני רואה לא מעט נשים שמבקשות לעשות בין גילאי 40, וזה חוצה אפילו את גיל 60. יש לנו לקוחה יוצאת איראן, היא בת 62, עסקה בניהול חשבונות, הצליחה בהמון מקומות עבודה, והיא מבקשת להיות עצמאית, כנראה בתחום, היא עוד לא הקימה את העסק, היא בתהליך הכשרה ליזמות עסקית, בתחום של עיצוב תיקים לנשים, שזה נפלא, כאילו, ממקום שאתה עוסק בניירות והנהלת חשבונות, והיא הייתה טובה בזה. היא מבקשת, מהבירור שעשינו ביחד, לעשות את מה שהיא באמת יעשה לה כיף. ועם זה, יש שכר לצד זה. ויש עוד כמה דברים שנשים יכולות למצוא בשינוי שהן עושות, גם בלעבוד חצי משרה, כצעד ראשון. אני אוהבת אנשים, אבל מי הם האנשים שאני מדברת איתם בטלפון כשאני בבית, בחלוק בית, לבין שאני בחצי משרה פוגשת אנשים שאני מקבלת מהם כוח, ואני גם משוחחת איתם, ואני גם עוזרת להם אולי כשירות, אז אנחנו מוצאים שבשינוי אנחנו מקבלים הרבה רווחים, רק צריך לעשות את זה נכון. קודם כל תודה רבה, זה מאוד מאוד מענה. ושאלה האחרונה, מה בעצם היית רוצה לאחל ליוצאי איראן בישראל? טוב, אז הייתי מאחלת קודם כל שיהיו חזקים ומחוזקים, איך אומר דיוויד? לא פחות מקהילת יוצאי איראן בלוס אנג'לס. זאת השאיפה, ולדעתי הרציונל של קרן מיראז', לראות את יוצאי איראן מהמקום שאנחנו באים, בערכים שלנו, להיות, למצות הכי טוב ולהצליח ממי שאנחנו. זה מה שאני הייתי מאחלת לכל המשפחות שלנו, וכמובן לכל עם ישראל. לפחות הסיום בפרסית אני אומר, פסי זיד בשומע שבן דגנמו תרם ומרבן, בשומע עידית, זה פס גוזרם אז פזירי גר מוחוב. שבת שלום, בחבר היה חוב וחוש בריה שומע ובריה עם ישראל. واقعا خیلی خوشحالیم که صدای شما رو به فارسی میفهمیم و در پایان زن روز، برنامه توانمندی زنان با همکاری بنیاد معراج در اسرائیل. مجری ایدیت افرایمیان.